אנחנו בשבת, נקרא פרשת קורח, ובחוק לישראל של השבוע, אנחנו קוראים שעל קורח שהוא רדף אחרי המנהיגות בעם ישראל, ולא היה מגיע לו. אז כתוב, אומר הזוהר, ויקח קורח, כל דרדף בתרדילב דילה, כל מי שרודף אחרי דבר שזה לא המקום שלו, יהיו הרק מקמה, מפסיד אותו בסוף. ולא עוד, אלא מה דעית בית עבד מיני, גם מה שיש לו הוא מפסיד. וזה קורח שהוא רדף אחרי, רדף בתר דלאב דילה, מה שלא שייך לו, דידי עביד ואחר לא רווח. את שלו הוא הפסיד ואת הדבר האחר הוא לא קיבל. הוא מסביר הזוהר מה הטעות שלו היה. אז הוא אומר, מן דעביד ימינה שמאלה ושמאלה ימינה, אהיו כאילו חריב אלמה. כל מי שעושה מהימין שמאל, ומשמאל ימין, מערבב, הרי הוא כאילו מחריב את העולם. למה? מכיוון שלעולם יש תפקיד, יש תפקיד לימין, יש תפקיד לשמאל, כל דבר שהתפקיד שלו, ימין ושמאל תפרוצי, ואת השם תאריצי. כל אחד עושה תפקידו, כשכל אחד עושה תפקידו, אז העולם נרווח, כמו בן אדם, יש לו זה וזה, אבל מי שמפר את האיזון הזה, ומעביר את הימין לשמאל, ועושה מהשמאל כאילו ימין, הרי זה כאילו מחריב את העולם, כי זה כמו בן אדם, אתה לוקח את הלב ועושה את הריאות, ומראות עושה לב, זה מחריב את האדם, ככה זה צריך להבין שהעולם הוא כמו, הוא בנוי חלקים שונים, שכל אחד יש לו תפקיד שונה, וכל אחד השליחות שונה, וביחד הם יוצרים את המכלול שהוא מביא ברכה לעולם, ומי שמערבב אותם, כאילו החריב אלמה, השם ישמור אותנו ויגן, בהצלחה.